אהלן, שלום חברים, או שלום אלכס, אני לא יודע אם מי מדבר, אם מישהו מקשיב לי בכלל, אולי אני מדבר עם עצמי. שלום עצמי, שלום אלכסנדר למלך קרלין. מה שלומך? איך אתה היום? עייף? לא נורא, גם לזה תהיה המתקה. אז אני חושב שהבנתי מה הטריד אותי כל השנים האלו שאני אוכל את הפטריה ומספר אליה לאנשים, לחברים ולחברים של חברים. הבנתי פחות או יותר נראה לי מה הכיוון. הבנתי את זה מזמן, אבל הבנתי מה בדיוק הפואנטה פה. תראו, אני אקדים את המאוחר. מהו הכיוון? כי הכיוון פה הוא לא רק תועלת אישית של כל אחד מאיתנו. יש פה עניין הרבה יותר גדול. עניין הכי גדול מתוך אי פעם. אז תכף אני אגלה מהו. יוצר מתח קצת, כן, שיהיה מעניין. אז בזכות איזה חבר היום, התחלתי לחשוב לכיוון הזה, כי הוא אמר שעם פטריה אי אפשר לשקר. ואני גם מזמן אמרתי את זה, שנגיד למשל בקטע שאמרתי שאם ללכת למטפלים, אז רק למטפלים שהם בעצמם מטופלים על ידי פטריה, מניטה מוסקריה, כי זה מריד סיכויים שיעבדו עליכם. כי בן אדם שאכל פטריה, מניטה מוסקריה, הוא לא יכול לשקר. ונרחיב את הנושא, הוא לא רק שלא יכול לשקר לאחרים, הוא לא יכול לשקר לעצמו. שזה דבר עצום, זה דבר גדול מאוד, כן? בן אדם שאמיתי עם עצמו, זה מטרה של כל החיים שלנו. עכשיו, מה זה אומר, אני ארחיב. בן אדם שהוא אמיתי עם עצמו, הוא יתאמץ לחיות את החיים של עצמו. ולא חיים של אחרים. הוא יתאמץ לחשוב מחשבות של עצמו ולא של אחרים. הוא יתאמץ, אבל הוא ימצא את עצמו מתוך התחפשות. כן, עכשיו עוד מעט פורים. יש לנו תחפשות, שמה התחפשות? זה תוכנות, תקראו לזה איך שאתם רגילים. זה בעצם תוכנות הרסניות שהוגדרו לנו לשכל על ידי סביבה, על ידי בעצם מצרים. כי התוכנות האלו הן עשויות לשעבד אותנו כדי שאנחנו נשכח מי אנחנו, מי העצמי הזה בפנים. שאנחנו נשחק במשחקים של אחרים, שאנחנו נעבוד בשביל אחרים, שאנחנו נחשוב מה שאחרים אומרים לנו לחשוב. והפטריה היא עשה עבודה של משה רבנו, של משיח. היא מציעה בן אדם ממצרים, היא מציעה אותו משעבוד. מצרים זה שעבוד, גלות זה שעבוד, שאתה לא ברשות עצמך, אתה לא ברשות, בן אדם לא ברשות עצמו. והמנית היא באה ומגלה לך, בדרך כלל אפילו בלי 40 שנה במדבר, די מהר, 40 שנה אלו הצטמצמו לפעמים לכמה דקות, לפעמים לכמה שעות, לפעמים לכמה ימים. וזה תהליך שהוא לא נגמר. הנה, אני אחרי 4.5 שנים, אני עדיין מגלה ומגלה ומגלה דברים חדשים. אז הגילוי הזה שאני מנסה לנסח אותו. עכשיו אני עוד פעם אתחיל מהיסטוריה, שבהיסטוריה היו כבר אנשים וקבוצות של אנשים שניסו לבנות בית המקדש. ללא הצלחה. גם יהודים ניסו לבנות בית המקדש, גם לא יהודים. למשל, בונים החופשיים, את מה הם בונים? הם בונים בית המקדש כביכול. שזה הקט שלהם, שהקט הזה הוא לא קשור לאלוהים, הוא קשור רק לאיזה ארכיטקט הגדול. ככה הם קוראים למי שמנהל את העניין שלהם. אז לא אני הראשון שגיליתי שיש פה
איזשהו תהליך. הממה, אני לא יודע מי הם, אני באמת לא, שלא תחשבו, אני לא שייך לשם, לא מכיר, אני לא חבר בשום קאט ובשום ארגון ובשום, אני לבד, באמת, אתם, חלק מכם מכירים אותי, אני כל החיים הייתי מציל, וחוץ מזה אני גם בוגר מערכת ביטחון ישראלית, מנבט, מונחה משטרת ישראל, בעבר מנהל ביטחון. ומציל, מגיש עזרה ראשונה, וגם משגיח כשרות פעם, יש לי תעודה. אז זה תחום העיסוק שלי, הצלה וביטחון וכשרות. אז כנראה אלו המרכיבים גרמו לכך שהמנית באמת גילתה אותי מתוך כמה אנשים, וניגשה אליי לראשון בישראל. פה כידוע בישראל אני הראשון שהתחיל לדבר אמניטה לפני 4.5 שנים. הייתי 3 שנים לבד בשטח, עד שבא איזה בחור אחד ושבר את השגרה הזאת. היה אצלי בבית, למד ממני, ואחר כך התחילו עוד אנשים ללמוד ממני, והתפתיר גודל. לא יודע מה הם בדיוק הבינו ולאיזה כיוון הם לוקחים את זה. אני הבנתי מה הכיוון שלי, מפני שאמרתי את העיסוקים שלי בחיים, כבר אמרתי לכם שזה הצלה, ביטחון וכשרות ועזרה ראשונה. אז אלו בדיוק המרכיבים כנראה שהתאימו לאמניטה בעניין שלה, לעניין הפטריות. עכשיו, פטריות, אני מזמן כבר גיליתי את זה לעצמי, רק זה עדיין לא ירד לתוך הפה, לתוך הדיבור, המחשבה הזו. אנחנו חושבים מחשבות ומלבישים אותן באיזושהי צורה, או צורה, או דיבור. דיבור זה מחשבה שיצא להם, נכון? לאוויר העולם. אז המחשבה הזאת מזמן הייתה לי בראש, וחשבתי אותה ככה, חשבתי ככה, מכל הצדדים חשבתי אותה. ועכשיו אני הבנתי שכנראה התפתיר העולמי הזה, עוד הקדמה קצרה, אתם אולי יודעים, אולי לא יודעים, כל העולם הוא מלא בתפתיר, במיצליום. אתם כבר יודעים מה זה תפתיר ומה זה מיצליום. זה אותו דבר, תפתיר בלועזית מיצליום, זה השורשים כביכול, אבל שורשים של פטריה זה המוח שלה. הפטריה היא בנויה ממוח ואיבר מין, אין לה שום דבר יותר מזה. קונסטרוקציה לא רעה, מוח ואיבר מין. אז והמוח הזה הוא באמת ממלא את העולם. יש פטריות במים, באוויר, באוקיינוס יש הרבה יותר פטריות מאשר ביבשה. יש פטריות שהם עפים באוויר, כל מיני שמרים וכן הלאה. יש פטריות גם בחלל, גילו פטריות במועדים, גילו שרידי פטריות במטאוריטוסים. מסתבר שפטריות ממלאות את כל העולם. אפילו איפה שאנחנו לא יודעים שיש מקום בכלל, יש שם פטריות. על פני כדור הארץ, פטריות לומדים אותנו, כי אנחנו פה, טוב, אז והפטריות למדו לאכול לא רק את הדברים הטבעיים אורגניים, הם למדו לאכול כל הפסולת שמייצר בן אדם, פלסטיק, הכל נאכל על ידי פטריה, והפטריות הן שמרות על האיזון של כמות הפסולת בעולם. כנראה הגענו לאיזה דפיקה של פסולת קריטית, זאת אומרת קיצונית, שהפטריות החליטו, לא הפטריות, הבורא העולם החליט שאם אנחנו נמשיך לייצר כל כך הרבה פסולת, אז נגבור את עצמנו. עכשיו, מה אני מתכוון להגיד, מה הקשר בין בורא העולם מפטריות? אז מפני שהגענו למקום שכמות של הפסולת היא כבר קיצונית ומאיימת על טבע, אז עוד פעם מופיעה הפטריה בעולם. עכשיו, פטריה זה שליח של השם. פטריה
זה בריאה הראשונה שגילתה תזוזת חיים פה על פני כדור הארץ. על כך רומז השם שלה. כי אני, כבן אדם שלומד תורה, תורת משה, תורת השם, אז התחלתי לחקור, קראתי את כל התנ"ך, לא מצאתי שם שם פטריה, לא מצאתי מילה פטריה בתנ"ך. שזה מאוד מוזר, כל דבר שקיים הוא כתוב בתורה, בתנ"ך. אין מקור בתנ"ך, זה אומר שדבר, אז... אבל עכשיו נכנס לאסימון בזכות חברים, בזכות... אנחנו כבר בנינו איזשהו תפקיר, איזה קהל של אנשים שאוכלים פטריות ומתקשרים באותם תדרים. אז התגלה שפטריה זה מתחת לאף שלנו, פטריה זה פטר, יא. כן, יא זה שם השם, יודקי. ופטר זה בכור. בכור זה מי שנכנס ראשון ויצא אחרון לפעמים. כי יש בכור של טבע, אז מי שנכנס לתוך הביצית זה מי שיהיה בן הבכור. עכשיו, לפי התורה אנחנו רואים שלא תמיד בכור זה מי שנולד ראשון. אבל דווקא בגלל שהפטריה היא הראשונה שנכנסה לתוך הביצית, שזה העולם שלנו. העולם שלנו הוא ביצית בעצם, כן? העולם נברא, איך נברא העולם? יש כל מיני דעות, יש כאלו שמאמינים שהעולם נברא על ידי מפץ הגדול שהתפוצץ משהו פיצי ונהיה העולם. זה סוג של אמונה כזאת. זה לא סוג של אמונה, זה אמונה כזאת, כי אין לזה הסבר לגיטימי. ויש דעת, ויש דעת, ויש תורה. ויש דעת התורה, שזה, הדעת הזאת נקראת, יש דעת ויש דעת, כן, אני בכוונה מדגיש. אז לפי הדת שלנו, כדת משה וישראל, דת משה וישראל, העולם נברא על ידי בורא העולם. איך הוא נברא בדיוק? הוא הזיז את האור אין סוף. אור אין סוף זה הוא בעצמו, שאין לנו בינתיים כלים להבין מה זה אין סוף. כי אנחנו מבינים, בשביל להבין דברים אנחנו צריכים להסתכל עליהם מכל הצדדים. זאת אומרת, דבר שאין סוף אתה לא יכול להסתכל עליו מאותו הכיוון שאין לו סוף שם. כי אנחנו עדיין לא אין סוף. אנחנו כן יש סוף. והזיז את האור האינסוף לשני צדדים, ככה כתוב בספרים. באריזה למשל יש אפילו ציור של עיגול וקו ישר שיורד מנקודה עליונה של העיגול לתוך העיגול, למרכז, קו הישר שנגמר בגולה. בעיגול קטן כזה, שנייה, הכביש פה לא מאפשר. אז אמרתי שיש בספר אריזל, אני חושב בעץ החיים, ציור של בריאת העולם, למרות שאריזל בעצמו אמר לא לעשות שום ציורים בקבלה, ויש לו ציור שהוא עשה היחידי, ציור היחיד בספרים שלו, זה ככה קו העגול, עיגול, וקו ישר שירד מראש העיגול לתוך מרכז העיגול, ונגמר בגולה קטנה כזאת, עיגול קטן, זה נקרא בוצינה דה קרדנותה. עכשיו, הצורה הזאת זה בדיוק צורה של פטריה, כן? קו ישר ועיגול בסוף, בקצה. שזה גם מצא ביטוי במספר פאי, למשל, 314, עם פטריה, עם שני יהודים כתבים פטריה, גימטריה 314, שזה בין היתר גם אותה גימטריה של שם שדאי למשל, גם גימטריה שם של שם מטטרון, שזה שר העולם, זה סגן של בורא העולם, שהוא פעם היה בן אדם, אחר כך נהפך למלאך. והוא בעצמו אליהו נביא. דרך אגב, בתנ"ך לא מצאתי פטריה, אבל מצאתי שיכול להיות רמז באכילת עוגת רצפים על ידי... רצפים זה גחלים, ובמזבח העליון שם נמצאים לא גחלים, הרצפים.
ואליהו אכל עוגת רצפים, וגם בתלמיד שלו אלישה שהם הכניסו משהו רעיל וזה לסיר, צעקו מוות מוות, בסוף כולם אכלו ונהיו בריאים יותר. יכול להיות שזה גם רמז לפטריה. וגילינו ככה על דרך הזו שהפטריה זה הבכור, כי כתוב פטר, כל רחם וזה. עוד פעם, קשור לרחם, פטר רחם, תקדיש לי וזה, מיד אחר כך כתוב יציאת מצרים וגאולה. כי הבכור הזה, זה הבריאה הראשונה שהקדוש ברוך הוא הכניס לתוך החלל הפנוי הזה. לא לחינם גם קרל לינה, למשל, אם אתם יודעים מי זה, בתקופת הביניים זה היה חכם טבע, אחד מחקרי הטבע הגדולים בהיסטוריה, שהוא לפני דרווין, הוא עשה חלוקת מיני חי וצמח לפי משפחות, לפי וכן הלאה. הוא היה ראשון, אחר כך בא דרווין עם תיאוריית האבולוציה שלו וקצת שנה, אבל הוא היה ראשון, קרל לינה קראו לו. אז הוא שם פטריה במקום מיוחד. היום כבר לפני כמה עשרות שנים נתנו לי פטריה הגדרה של מלכות השלישית, למרות שלפי הסיפור שלי זה מלכות הראשונה, אבל לא משנה. לפי המדע פטריות שייכות למלכות השלישית, מלכות הפטריות. יש מלכות של חי, צמח, ועכשיו יש מלכות שלישית פטריות. כי הם בין לבין, הם במקום הביניים, הם תמיד מחברות בין הדברים. אז הם במקום באמצע והחליטו שזה מלכות השלישית. אז קרל לינה לפני כמה מאות שנים, בערך 1500 לספירתם, הוא היה חי. אז הוא החליט שהפטריה שייכת לעולם הכאוס, למלכות הכאוס. כן? אז זה גם מעניין, כי לפי התיאוריה שלי, אני עדיין קורא לזה תיאוריה ולא משהו אחר, הפטריה התגלתה בדיוק בשלב הזה של כאוס, שזה אצלנו נקרא תוהו ובוהו, שהיא עשתה, התחילה לעשות סדר, וזה גם תואם לעובדות בחוכמת הטבע, שהפטריות הן תמיד מקדמות את הטבע לשלב הבא. למשל, הן עזרו לצמחייה לצאת מהאוקיינוס הגדול ליבשה וכן הלאה. עכשיו, במים של האוקיינוס הגדול, הצמחייה שהייתה שם, זה היו עצות כאלו, שהם היו באמת בצורה של תוהו ובוהו, לא הייתה להם, לא היו להם שורשים. הם לא היו להם שורשים. שורשים זה גם חידוש של פטריה. אז ופטריה תרמה לאלו העצות שהם היו בתוהו ובוהו. אני אקצר את הסיפור, בגלל שהפטריות הן תרמות תמיד מינרלים, על ידי כך שהן מפרקות פחמנים, הן תרמות מינרלים לצמחים, ואז צמחייה הצליחה להשתרש בקרקע ולבנות בנייה כלפי מעלה, על ידי בניית שלד הקשיח של מינרלים שתרמה להם הפטריה. לא הפטריה ספציפית, הפטריה גלובלית. אז תמיד פטריה היא מקדמת את הבריאה לשלב הבא. יש עוד הרבה דוגמאות, והשתמשו בפטריה גם, למשל הפטריה שלנו, אמנית המוסקריה, היא קשורה תמיד לעניין של על מוות וחיי נצח, שזה גם בעצם ניסיון להתגנב לעולם הבא, ככה ללא כרטיס. ניסו יוגים בהודו ובבבל, פשוט עוד לא הגיע הזמן. זה נכון שהפטריות האלו, פטריות מרפא, מצרות, הזדקנות, הן גם גרמות לבן אדם להתנקות מזקנה בעצם, מכל הדברים שגרמים, נגרמים על ידי זקנה וגרמים להזדקן עוד יותר. אז זה פותרת. כל הפטריות בריאות הן אנטי-אייג'ינגיות, אנטי-אייג'ינג. אז סטינו, לא סטינו. אז אמרנו שהפטריה זה הבכור של בורא עולם, שהוא שלח אותה בשביל לבצע פה שינויים בתוהו ובוהו, שהוא ברא קודם כל תוהו ובוהו, אמר
אני רוצה פה קצת לסדר, לעשות גאולה לתוהו ובוהו, כי גאולה זה פסח, פסח זה סדר. פטריות תמיד לעשות סדר בתוהו ובוהו. טוב, אז יש עוד הרבה מה לספר בעניין, והגעתי למסקנה שעכשיו אנחנו בתוהו ובוהו לפני הגאולה. והפטריות עוד פעם הופיעו, הרי עובדה בשטח, שעוד פעם באה הפטריה, הגיעה לידי מגע עם ציוויליזציה האנושית, ועוד פעם יש התעררות גדולה בכל העולם, פחות מעניין אותנו, מעניין אותנו ישראל. בישראל יש התעררות עצומה לפטריות מרפא, ובמיוחד לאמנית המוסקריה, שאני הראשון שהבאתי אותה לישראל, כי יש לי את הנתונים הנדרשים כנראה. עברתי איזשהו... כן. אז אין בזה שום דבר שיכול לגרום לכם להידרך ולהגיד למה, מה הוא חושב על עצמו. אני לא חושב על עצמי כלום, אני רק שליח של פטריה, ואם יש פה משיח אז זה רק פטריה. כי פה הגעתי לנקודה החשובה, שאני חושב שהפטריה זה המשיח. אותו הבכור שהוא ראשון התחיל לעשות פה הסדר, הוא ממשיך לעשות את הסדר לדעתי, כפי שאמרתי, שכל העולם הוא מלא בתפטיר, אז כנראה, אני לא יודע, אין לה הוכחה, אבל לפי היגיון, אם כבר יש כזה בכור, אם יש כזה שליח של השם שהוא מסדר הכל, שום צמח לא יכול לשתות אפילו מים בלי פטריה, לכל צמח יש פטריה בשורשים. צמחים לא היו קיימים על פני הקרקע בלי הפטריות, וגם בהמות וגם וכן הלאה. ואם כבר קיים כזה דבר, אז כנראה גם השגחה, כי הקונסטרוקציה כבר קיימת, למה לא להשתמש בה? כל העולם הוא מלא בתפטיר, זה לא נראה לעין, אבל זה מלא פטריות בכל מקום, גם בתוכנו וגם סביבנו וגם איפה שאנחנו לא יודעים שיש חיים בכלל, יש שם פטריות. אז כל הניהול של העולם, אז כנראה ההשגחה היא מתבצעת גם דרך הפטריות. עזוי, עזוי, ברוך השם. מה? כתוב בספרים שלנו שהספרים לא כתוב. גם מי שכתב אותם אולי היום היו נראים עזויים, מי שכתב ספרים שלנו. אנחנו עם עזוי. אומרים שהנורמלים נשארו במצרים, לא יצאו עם משה. אז עוד פעם בא משה רבנו ו... אוסף את העזויים. למה? כי כתוב בספרים שכתבו אותם הלא עזויים אולי, שבאחרית הימים נבואה תחזור ותינתן לשוטים, עם תת. יש כזה קבוצה שוטי הנבואה, לא סתם ככה, זה נלקח מגמרא. כתוב, הנבואה תינתן לשוטים. עם חורבן בית השני הסתלקה הנבואה כידוע, לפני כן היו אנשים שהיו מתקשרים עם אלוהים ככה ישירות, אחר כך זה נגמר, ועדיף חכם מנביא. אז כל החוכמה הייתה נלמדת רק מאותיות התורה, מאותיות שעל ידי היגיון ו-13 מידות שהתורה נדרשת בהם, החכמים, חכמי תורה, חכמי ישראל, ידעו להפיק מסקנות וחוקים, שזה בעצם חוק של ברא עולם. מה היחס בין הדברים, מה הפרופורציות, מה טוב, מה לא טוב. זה, כל זה זה תורה שנובעת החל מהאדם הראשון, שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, וכל התורה שאנחנו יש לנו היא מתאימה לעולם של עץ דעת טוב ורע. ידוע, יש עוד עץ בתוכו, שקרים לו עץ החיים. וזה תורה של השם, תורה שאין ברע. אנחנו עכשיו לומדים תורה, שאני גם משגיח חשות, אמרתי, אז אני יודע היטב את ההלכות, ואני יודע כמה כמות של הלכות שהן מתאימות לעולם שלנו, לתורת משה, לעומת תורת השם, שיש שם שינוי בכמות של הלכות. למה? וזה דווקא מה שדוחה אנשים שניגשים, שחזרים בתשובה, והם רואים את הכמות של הלכות ש...
שמבוססות על חשש שמה, שמה יגיד, על ספק, על הרחקת האדם, שלא יתקרב אפילו, אז מרחיקים אותו עוד יותר. יש המון המון הלכות שהם איסורים, אסור מפני מה? מפני ספק, מפני שלא יודעים, מפני שלא מבינים. כל זה בגלל שחכם אמנם עדיף מנביא, אבל לא מגיע לרמת החכמה, שמשם הנביא היה, נביא היה מקבל חכמה מספירת החכמה, מחכמה העליונה של הקדוש ברוך הוא. וחכם הוא משתמש בחכמה אנושית בשביל, ויש לו גם, הוא גם בשר ודם, ולכן יש מה שיש. וכתוב שבאחרית הימים חוכמת הסופרים תסרח סופית. זאת אומרת, המצב של העולם עכשיו הוא היה צפוי על ידי הקדמנים, שהם אמרו כבר שלקראת ביאת המשיח, אתם לא תרצו גם לשמוע את הרבנים. חוכמת הסופרים תסרח. מצינו את כל היכולת האנושית לנסות להתקיים לפי תורה ולפי זה, לבנות גם את המדינה. ראינו שהגענו לקריסת האידיאולוגיה הציונית, גם בגלל שהאידיאולוגיה הציונית באמת היא לא ציונית, כי ציון בלשון, ביהדות ציון זה בית המקדש. אז בקיצור, למה אני חותר, למה הדיבור הזה? הבנתי שככה נראה לי שהבנתי, או שהבנתי שזה רק נראה לי, ואני באמת פתוח לשאלות לגבי שפיות, לא, שאלות לגבי יציבות של התיאוריה שלי. כמה היא עמידה בהיגיון. כי אני לא שמח רק על היגיון שלי עצמי, אני מתייעץ עם עם ישראל. באמת. זה מה שאני חושב. ואמרתי שהיו כבר, למשל, וגם היו כבר אנשים וזה, שאמרו שהם בונים בית המקדש. למשל, גם כנסייה. הם גם טוענים שהם בונים בית המקדש. אבל מה, הם עושים את זה בניתוק מתורה. ולמשל, נוצרים הם משתמשים בתורה שבכתב, אבל הם מזלזלים בתורה שבעל פה, שזה תורתנו הקדושה. שזה מה שמבדיל את עם ישראל מהאומות, תורה שבעל פה. גם למשל הבונים החופשיים הם גם בונים משהו על ידי איזה ארכיטקט הגדול, משהו מיסטי ולא ברור, ויכול להיות שזה גם זדוני. לא יודע, אני לא שופט עכשיו את החבר'ה האלו, אבל נראה לי שדווקא התיאוריה שלי שהתגלתה לי ככה על ידי הפטריה, שלתיאוריה הזאת יש יותר סיכויים להתגשם מאשר התיאוריות ההזויות שלהם. כי כל תיאוריה שהיא מנותקת מהעם ישראל ומהתורה, כי אנחנו גם בחור. פה בדיוק זה העניין, שהפטריה האמנית הגיעה לישראל רק עכשיו, למרות שהיא גדלת בכל העולם, וכל העולם וזה. ואנחנו קיבלנו אותו אחרי כולם, את הפטריה, אותה. ונראה לי שפה דווקא, מפה תצא אנרגיה אטומית. כשנפגשים חמצן ומימן, כן? אז פה נפגשו בחור ובחור, מלכה, ניגש מלכה ומלכה, כן? יכול להיות בן יוסף ובן דוד, אחר כך יבנו תיאוריות, אחר כך יבואו חכמים של שלב הבא והם עשו את זה. עכשיו אני טוען שזאת תורה שבעל מחשבה. יש תורה שבכתב, יש תורה שבעל פה, והפטריה, התורה שמביאה את הפטריה, מביאה את התורה, זה נקראת תורה שבעל מחשבה.
על אותו, על אותה דרך, כמו שיש תורה בעל פה, שהיא באה על פה, על ידי מחשבה. אז ככה יש תורה שהיא באה על מחשבה, שהיא מעל המחשבה, שהיא באה ממקום שמעל המחשבה, שמשם עדיין כל המחשבות עוד לא קיבלו את הצורה שלהם. יש מקום כזה עליון. יש תמיד עוד יותר עליון, כי ברוך השם יש אינסוף. ו... אז כתוב גם, זה לא אני המצאתי שיש תורה חדשה. אני לא קורא לזה תורה חדשה, זה לא נשמע טוב, כן? זה נשמע נצרי כזה קצת, אבל לא קשור. כתוב בספר תנא דבי אליהו, שאליהו הנביא, התגלה למישהו והוא כתב ספר, שנקרא תנא דבי אליהו, תנא מבית אליהו. אז כתוב שם שיבוא משיח עם תורה חדשה, שחור על גבי לבן, כך כתוב, ויביא תורה חדשה, ומשיח מביא תורה חדשה. עכשיו, ההסבר שם, שחס ושלום, זה לא תורה חדשה, זה אותם אותיות, אבל הבנות ופירושים חדשים. זה מה שאני בא להגיד, שהפטריה היא מביאה את השכל של מימדים החדשים שמאפשרים לגלות את האור הגנוז, שזאת התורה האמיתית, שהיא גנוזה בתוך התורה הזאת, שבתורה שלנו יש את העץ דת טוב ורע, יש את העמלק, שהעמלק זה גימטריה ספק, וכל ההלכות, כל הטונות של ההלכות האלו ואיסורים זה רק בגלל שיש ספק, וספק זה גימטריה עמלק. וברגע שאנחנו מנצחים את העמלק, שזה מלחמה של משיח נגד עמלק, אז אנחנו יכולים לגשת במקביל לבניית בית המקדש. כי שלושה דברים הצטוו בני ישראל בכניסתם לארץ ישראל. להימנות מלך, לבחור מלך, נגיד לבנות בית הבחירה ולמחוק את זכר עמלק מתחת לשמיים. אני לא זוכר בדיוק באיזה סדר ואם יש בכלל חשיבות, כי יש דברים שהם מעל הזמן, וכל הדברים האלה אפשר לעשות במקביל לדעתי. גם בית הבחירה, גם זכר עמלק, עצם בניית בית הבחירה, ועצם בחירת מלך. לא יודע איך בחרים מלך, על ידי אליהו הנביא. אבל אמרנו, אליהו הנביא הוא קשור לפטריה. אז זה מה שאני באתי להכריז פה ולבשר פה, שהגעתי הביתה. וגם אני מאמין שכל העולם הגיע הביתה, כי הבית, כל העולם הוא באמת נמצא תמיד, היה נמצא בתוך הבית. הבית זה בית המקדש שהוא קיים תמיד, שזה התפטיר העולמי, שהוא ממלא כל העולם ומסובב כל העולם, והוא מהווה הקשר הזה בין העולם הזה למה שמעבר לעולם הזה, שזה בעצם הקדוש ברוך הוא. אמרנו בהתחלה הוא ברא את העולם ככה, הזיז את האור אינסוף לשני צדדים, ברח עליה לפנוי, הוריד את האור אינסוף על ידי בוצינה דקרדינותא, הדליק נורה כזאת בפנים, שזה הניצוץ הקדוש הראשוני, וכל הקונסטרוקציה הזאת היא בדיוק דומה לפטריה, כי יש קו ישר ויש עיגול בסוף, שממנו מתפשט אור העיגולים ומהקו ישר אור הישר, זה כל זה קבלה של אריזל. מי שמעוניין ויכול לפתוח בספרים. ואמרנו שהפטריה והצורה שלה זה גם קשור למספר פאי, שזה יחס בין העיגול לקו הישר, כי כידוע מספר פאי משתמשים בגיאומטריה בשביל לחשב אורך העיגול על ידי אורך קו הישר שמחבר, זה נקרא רדיוס, כן? אז 2πr איך קיים זה? בכפול 2? לא כפול 2. לא יודע, עולה חדש, עברית קטנה. אז כן, יש נוסחה שמחשבים את האורך העיגול על ידי אורך הרדיוס. 2πr בדרגה שנייה. לא עשיתי בית ספר בישראל. אז זהו. אז 314, אמרנו, זה גימטריה של פטריה. וזה גם מספר פאי, וזה גם גימטריה שדאי, וזה גם גימטריה מטטרון, ופטריה היא פטריה, שזה
בכור של השם, זאת אומרת, תחשבו לבד מה זה אומרת, והבכור הזה הוא בעצם בן האהוב, כי הוא בכור מקבל פי שתיים, פי שניים, הוא מקבל פי שניים, זאת אומרת יש לו פה שלו ופה שהוא מקבל מלמעלה, והפה הזה הוא יכול לגלות ברגע שמתחברים לבכור לפי שניים האלו, לתורה שהיא גנוזה בתוך תורה של אותיות, גנוזה תורה של מחשבה, שזה מצא ביטוי בכתרים שיש על פני אותיות של תורה, איך שכותבים אותם בספר תורה ומזוהה בתפילין, כן? חלק מכם יודעים, חלק לא. יש שם כמו אנטנות כאלו קטנות, זה נקרא כתרים או תגים. עושים את זה על חלק מהאותיות, שעטנז גץ. ואין הסבר אצל רבנים, אתם לא תמצאו הסבר מה זה, הם יגידו, ידענו רק שכחנו, וזה נכון מאוד, ידענו רק שכחנו מי אנחנו בכלל, וכל האלו, והכתרים האלו, אני גיליתי שזה הפטריות, וכמו שהפטריות בטבע הן מחרסמות ואכלות פחמנים ומפרקות אותם לפוליסחרידים, ככה הפטריה, כביכול זה רמז, שבאחרית הימים אנחנו נקבל תורה החדשה הזאת, שדיבר עליה אליהו הנביא, אני יכול למצוא באיזה דף, שיבוא משיח עם תורה חדשה, רציתי להגיד עם פטריה חדשה, פטריה גם לא חדשה, אולי תהיה גם פטריה חדשה כלשהי, ואז על ידי אכילת פטריה, שהיא צמחת בעצם, היא רומזת לנו שיש תורה בין האותיות, בין השורות, שזה הכתרים האלו שהם גודלים על האותיות, פטריות שגדלים על פחמן של התורה, שהיא... יש תורה חדשה, זאת אומרת, יש תורה שהיא גם, כן, לא תמיד הבנו תורה כמו שעכשיו אנחנו מבינים. למשל, יש סדר השתלשלות הדברים, אבולוציה גם בתורה, כי אנחנו לא תמיד למדנו קבלה, כן, ככה בצורה חופשית. פעם זה היה נחלה של אנשים מובחרים, נבחרים, יחידי סגולה מה שנקרא, כן? ועכשיו כל ילד הוא יודע שיש ספירות, יש חכמה בין הדת וכן הלאה. אז כל פעם בא איזה מישהו והוריד את התורה לרמת, לגובה עיניים. פעם זה, כן, אם זה פעם זה אברהם אבינו וכל אבותינו ומשה רבינו, כבר בתקופה שלנו היה רבי שמעון בר יוחאי שגילה על ידי ספר הזוהר את כל העניינים הנסתרים בתורה. מאז התחילו להתפתח אסכולות שונות של קבלה. בזמננו אנחנו קיבלנו את זה כבר מוכן, מה זה מוכן? יש המון חסידויות, בעצם מדברים כולם בשמו של בעל שם טוב הקדוש זכותו יגן עלינו, שזה בעצם אבי החסידויות כולם, ועבדכם הנאמן גם קיבל תורה במסורת מצדיק שקיבל אותו, אתה גם במסורת מסבא ישראל רב דוב עודסר וכן הלאה. אז קיבל, יש פה איזה מסורת מרבי נחמן, יש פה מסורת מבעל שם טוב, לא סתם ככה נפל מישהו מהמיטה ומדבר פה. אז יהודים, הגיע זמן גאולתכם, זה מה שבאתי לבשר. עוד פעם אני חוזר ואומר, אין פה שום עניין אישי. אי אפשר להיות לבד בעולם שהוא סוער, תוהו ובוהו אנושי. אני באמת רוצה ומשתקק לראות עולם מתוקן, ללא גנבים, ללא רצח, ללא בכי. והפטריה היא כן יכלה לעשות את זה, היא כן, כמו שאמרתי לפני כן, מי שהקשיב, אם לא, אז אני חזר ואומר שהפטריה היא עוזרת לנו לקיים דיברה ראשונה, ואהבת לרעך כמוך. יש עוד הרבה מה להגיד, רק אני יודע שאין לאף אחד סבלנות להגיע גם עד לפה, אולי מישהו יגיע בהקשבה. אז בואו נסיים בזה, ואני מבקש עזרה שלכם.
בבקשה, תזרקו עליי אבנים, חפשי, תגידו לי כמה אני השתגעתי וכמה אני עזוי, או להפך, שוואלה אתה צודק, שיכול להיות שאתה צודק, ותשאלו שאלות איך הגעתי למסקנות האלו, ובואו נבנה באמת בית המקדש, שהוא בית המקדש תודעתי שלנו, שנחבר את השכלים שלנו בשביל לנהל את העולם, כי איתנו הפטריות.